השם יאיר לו פנים בעזרת השם בשליחות שלו, שיעשה את מה שהוא צריך לעשות כמו שצריך ויעזור הביתה ברגע שלנו. אמן כן יהיה רצון. בעת הזו אני רוצה לברך את שי ואת אורטל בעזרת השם בברכת כהנים מיוחדת, ואת ריף הצדיק בעזרת השם, ואת סבתא רותי וכל המשפחה היקרה. אני רוצה להודות לנר זיכרון את הסבא אלימלך ואת הסבתא היקרה נשמתם בגן עדן, ונשמתם צורה בזוהר החיים. הם עומדים מן השמיים ומסתכלים ושמחים בשמחה שלכם, בעזרת השם. גם סבא אלי עליו השלום מוזכר כאן בעזרת השם זיכרון עולם, ולהבדיל הסבתא היקרה שתאריך ימים, סבתא רותי מגיע להם מחיאות כפיים חזק חזק. ועכשיו בעזרת השם יוצאים לברכת הכהנים המיוחדת והמרגשת.